Leonid Kaufman, shalom. Shalom, shalom. And welcome to CultureBuzz. We will continue in Hebrew. Leonid, זה יום גדול עבורך, עבור הנבחרת שלך. אתה מאמן נבחרת ישראל בשחייה לאולימפיאדה. עבודה קשה. אתה מאוד ידוע בארץ. אתה ידוע כאחד שמשקיע את הנשמה. ויש תוצאות, ברוך השם. ליאוניד, אתם בדרככם לאולימפיאדת לונדון. איך אתה רואה את האולימפיאדה? מה ההרגשה שלך? אלף, זה משחקים אולימפיים מספר 5 שלי. וואו. שאני בארץ. וכל פעם זה חגיגה שאי אפשר להשאיר אותה, אין שום דבר. זה הכל מחדש, וכל פעם ראשונה, שזה אף פעם לא היה. ההרגשה היא טובה, ויש אופטימיות, ויש התרוממות רוחנית. השחקנים הם ברמה מאוד גבוהה. הצלחנו לייצר נבחרת ברמה מאוד גבוהה. חבל שלא יהיה איתם את יונתן, שהוא עבר ניתוח. שיהיה בריא, אנחנו מאחלים לו החלמה שלמה. הוא לא השתתף במשחקים, המספר שלנו היה 6, וזה מאוד מכובד. 6 שחקנים עשו קריטריון למשחקים. ממדינה כזו קטנה. ממדינה כזו קטנה. זה לא רוסיה. לא רוסיה, כן, ואנחנו נהיה רק 5. אבל עדיין 5 זה קבוצה גדולה ומכובדת. והשחקנים ברמתם מתמודדים כולם לעבור שלב של התחרות. זאת אומרת, לא להשתתף רק במוקדמות, אלא לעבור שלב ולזכות בחצי גמר. זה מטרה. יש עוד מטרה אחת, זה לעשות סי אישי. שחקן קופץ למים במשחקים אולימפיים, מתחרות על של הקריירה. הוא צריך להיות הכי טוב שהיה אי פעם עד כה. הוא אמור להגיע לסי שלו. הוא אמור להגיע לסי שלו, וסי שלו הוא צריך לעשות בשחיית בוקר. ובדרך כלל זה לא קל. בדרך כלל זה לא קל. עדיף לשחקן תמיד להתפתח בתוך התחרות. וואו, זה לא קשה. ואם אתה ישר בא ועושה, אתה עובר שלב. ואם אתה עובר שלב, זה כבר עניין שלך, אם אתה יכול עוד לשפר ולהתמודד על משהו מעבר לאיזה קצה. אני שומע את הניסיון של 5 אולימפיאדות, במה שאתה אומר. זה בעצם ניסיון של 5 אולימפיאדות. ליאוניד, כמה חשוב המדד של אליפות אירופה האחרונה? איזה אינדיקטור? א', שחקנים הגיעו להישגים לא מבוטלים ודירוגים גבוהים. מדליות. מדליות. ב', מדובר על זה שחלק מהשחקנים היום מרגישים יותר טוב ויותר בטוחים, וברמה בינלאומית יותר גבוהה, ונוסעים שם בידיעה שאני אהיה בחצי גמר משחקים. מדהים, מדהים. אני אעבור שלב. אם לא היה לי פוטר אחר, ולא היו הישגים של מים, ולא היה אותו הרגשה רוחנית ואותו מדרגה שרובם נמצאים בה. אתה בעצם מדבר על חוסן מנטלי ואמונה ביכולת. כן, חוסן מנטלי ואמונה ביכולת. אני אתן לכם דוגמה, יעקב תומרקין צפה 6 פעמים באליפות אירופה, 3 פעמים 100 גם, והגיע למדליה. 3 פעמים 200 גם, והגיע למדליה, וזה הוא עשה פעם ראשונה בחיים שלו. בסירת הבוגרים, עד פה הוא עשה את זה רק בנוער. אז זה חוסן שונה, זה הרגשה שונה. יפה. ושאלות לעולם הבוגרים, הוא יודע את זה. יש למה לצפות. יש למה לצפות. ליאוניד, אני יודע שאתה נותן את הנשמה על המשטרת כבר הרבה שנים, ואתה תמיד מדבר עליהם, אבל עבורך, מבחינתך, מאמן נבחרת ישראל בשחייה, איך זה מרגיש? קודם כל זה מרגיש שליחה לאומית. שליחות. שליחות לאומית. בגלל שאתה מייצג מדינה. אתה מייצג מדינה מאוד קטנה שכל יודעים הרבה בעולם. אתה מייצג מדינה שעל קצה הלשון של כל העולם, אבל לפעמים בנימה שלילית ולא חיובית. ובעצם רק כשאתה חי פה אתה יודע שזה לא נכון. אתה רואה את כל התמונה. בגדול שאנחנו אולי עם שהכי רוצה לשלום. הכי רצה לא לומר כמה, והכי
רוצה לא להתמודד עם תוכניות של קבלה, של הטרור. אבל העולם לא בדיוק יודע את זה, העולם יודע את זה שונה. והרוח האולימפית אמורה לייצג בדיוק מה שהפוך. הרוח האולימפית צריכה לייצג משהו הפוך, ואנחנו במקרה הזה אני יכול לציין שהדרישה של מדינת ישראל להכניס דקת במילה לזכר מינכן, זה לזכר מינכן, לדעתי זה קרבה, וזה לא רק עבור ישראל, זה עבור כל העולם כולו. העולם כולו, וזה לא, וזה בסדר גמור לדעתי שהעולם יקום ויעמוד דקה לא עבור 11 שנפלו נגד הטרור הבינלאומי. מסכים לחלוטין, אבל שים לב, אתה שוב עושה אותו דבר. שואלים אותך על האישי, ואתה מסתכל על המדינה, אתה מסתכל... אני מקבל לך שאני לא נוסע לי נסיעה אישית, אני לא נוסע לי נסיעה פרטית. עכשיו, ברמה האישית, אם כבר, אז אני אגיד לך... אם יורשה לי לקטוע אותך. ליאוניד, לא נולדת בארץ, עשית עלייה לישראל. לדברים האלה יש משמעות הרבה יותר גדולה. לדברים האלה יש משמעות יותר גדולה, אבל אני מרגיש את עצמי מזמן כבר ישראלי. הם ואנחנו, שלפעמים קיים את זה לחלק מהחבר'ה שעולים ולא מספיק מסתדרים. אבל באופן אישי, אם אני איש מקצוע ואני מייצר מוצר, המוצר הוא צריך להיות הכי טוב. אז המוצר שלי הכי טוב זה שחקן שבא למשחקים אולימפיים ועושה סי. עבורי, על הבוקר. עבורי, סי של שחקן זה אני. זה יורדה שלי, זה יצירה שלי, אני אצלח. ליאוניד קאופמן, המון תודה, המון בהצלחה. שלום. שלום, שלום.